שלום לכם, אנחנו שמחים שאתם איתנו בכישורית טבעי, הטלוויזיה הקהילתית של כישורית. ובתוכניתנו הפעם נבקר במגבנה בכישורית, נמשיך בסדרת כתבות הראי, נצפה בסרט שהכנו לקראת החתונה של זוג נוסף בכישורית, ולסיום פינת הבדיחדן, כל זה אחרי לקט חדשות מקומיות. בבקשה. אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח. אני מאמין. אנו מציגים כאן היום ערב החג, זכר להיותו חג הבאת הביקורים, ככתוב: ראשית ביקורי אדמתך תביא בית אדוני אלוהיך. כמו בכל שנה, חגגנו את שבועות בכישורית עם הבאת ביקורים, שירים, ריקודים והרבה שמחה. הרבה יותר יפה, ואיפת בכלל משה. גם ותיקי גבעת רון באו לשמוח איתנו. אפור וקשה, ונהיה ברור, כיצד יוצאים מזה, מה שהיה כל כך יפה, למי אכפת בכלל מה שיהיה. פעילות השבת של המתנדבים כללה הפעם שוק יד שנייה צבעוני ומכירה פומבית. בתום האירוע החברים יצאו בידיים מלאות והדוכנים נותרו ריקים מסחורה. זה מה שנשאר, אני מדליק את האור, אומר לעצמי, דני? זה מחר לי בסוף, זה מה שנשאר. לאחר כ6 שנות לימוד באוניברסיטת בר אילן בצפת, קיבל דניאל וולך תואר ראשון בספרות עברית. לא רק החוכמה היא החשובה, אלא גם המוסר, ההתחשבות בזולת והבנת הרגשות של השכן. את נקודסת לי בטבעת זאת נמצאת בישראל. יש לי שאלה לשאול אתכם, אם לסבור את הכוס או לא לסבור את הכוס? כל ששון וכל שמחה. זוג נוסף התחתן בכישורית. שחר ואלעד באו בברית נישואיהם בחתונה רפורמית. אנו מאחלים לכם מכל הלב המון מזל טוב. מי ייתן באושר והשמחה והאהבה יהיו מנת חלקכם כל הימים. בכישורית תופס תאוצה הטרנד האורגני בדרך להיות משק אוטרקי, משק שמקיים את עצמו. נוסף לדיר עיזים, לגן ירק ולכרם אורגניים, התווספה גם מגבנה אורגנית. מה זה מגבנה אורגנית? מה עושים שם? כתבתה של שחר גדליזון, בבקשה. מה שאנחנו מתכננים לדיר זה בעצם להגדיל את מכון החליבה ולהפוך אותו למשוכלל יותר ומהיר יותר, אוטומטי, ולהקים מגבנה שתייצר לפחות את הגבינות, את היוגורטים, את המוצרים שכישורית נדרשת להם. בזה אנחנו רואים חשיבות מאוד מאוד גדולה, כי בעצם על ידי זה נוכל להעניק לחברים איכות מזון יותר גבוהה ממה שיש להם היום. והנה אנחנו פה בתוך המחלבה שמייצרת גבינות צהובות ויוגורטים וגבינות לבנות ובעצם את כל התצרוכת שלנו. אנחנו כמובן שואפים להיות יישוב אוטרקי, יישוב שמקיים, יישוב שמשתמש בתוצרת שהוא מייצר לעצמו, מכיוון שיש לנו דיר עיזים, אז הגבינות הן מוצר באיכות הרבה יותר גבוהה
גם כי זה חלב עיזים וגם כי זה אורגני. והמטרה של הייצור של החלב הוא להעלות את איכות התזונה של החברים. לתת להם חלב, אני קוראת לזה לנו משלנו. בחלב עיזים יש כל פרמנטים מה צריך לגוף של בן אדם. תסביר להם מה זה פרמנטים. עכשיו אני צריך להסביר מה זה פרמנטים. מתי בן אדם קצת חלש או לא מרגיש טוב, בפרמנט נכנס בתוך בטן, והוא גם מנקה בטן ונותן כוח מתי נכנס איזה חיידק, הוא עורך כל חיידקים אחרים. לבן הזה משהו לא נורמלי מוצר, זה כאילו מה זה לבן, קודם כל מנקה כל בטן, ובן אדם עוד פעם כאילו צעיר. אני תמיד מתי שהייתי קטן הייתי אוכל גבינה עם פפריקה ובצל. בצל מטוגן או בצל חי. ירוק. מחר אני אעשה לך את זה. אז אותי הביאה לקישור טל בעצם. טל שהיא אחיינית שלי, ונפלה לידי זכות גדולה להכיר את קישורית בזכותה. במשך שנים שטל פה אני מאוהבת במקום. והמקום משמעותו קודם כל החברים. אני חושבת שיש כאן חברים נפלאים וכיף לי להיות איתם. לנפש זה נותן לי סיפוק מאוד גדול. אני באתי לפה ממקום של נתינה, ממקום של רצון לתת. ומה שאני מרגישה בקישורית, שהחברים נותנים לי. הם ממלאים אותי, הם נותנים לי סיפוק עצום. חלק גדול מהעבודה במחלבה זה ניקיון. ולכן הפיצוי הגדול לעבודה במחלבה זה החברים. והשאיפה שלי היא לשלב מה שיותר חברים בעבודה. אנחנו דבר ראשון צריכים לשטוף את הכל במים חמים. על מנת שהגבן והשומן ינמסו ולא יהיה לנו תרבית של חיידקים פה. בהתחלה, כשנפגשתי עם חברים וסיפרתי להם שאנחנו הולכים לעשות מגבנה מחלב עיזים, התגובה הראשונה שלהם הייתה איכס, ולא יגידו לי מה לשתות ומה לאכול, אבל מהר מאוד החברים התאהבו במוצרים. אני ואנחנו רק עזים עכשיו, גבינות עזים, חלב עזים. כל הכבוד. ואתם נהנים? ואתם יהיה. אני שמח שהתקדמנו ושהגענו לרגע הזה שיש לנו מגבנה משל עצמנו. ובסך הכל אנחנו צריכים להסתכל על זה כעל התקדמות ושיפור איכות החיים של החברים והצוות שחיים בקישורית. בקישורית אני חושבת שהשמיים הם הגבול. את מי אנחנו רואים כשאנחנו מסתכלים בראי? את מי אנחנו פוגשים? בסדרת כתבות ראי בו יציגו החברים את עצמם כמטאפורה אישית של מבט בראי, אם תרצו. בואו נראה את הכתבה השלישית בסדרה, הראי של גלעד, בבקשה. אני רואה בחור שמן עם ציצים, ואני לא אוהב את הגוף שלי איך שהוא נראה. אני מתוסכל מהמצב של הדיאטה, ומתוסכל בגלל המצב של השמנה שלי. יש לי להגיד לך שעוד מעט עם המשקל שלך אני צריך להכפיל את הכדורים. המחלה שאני נלחם בה זה השמנה כרונית. המחלה הזאת היא תוקפת אותי בכל מיני מצבים. אני אוכל את המנה הראשונה, ואז אני מרגיש שאני לא סובר. ואז אני מבקש את המנה השנייה, ואז אני אוכל, ואז אני מרגיש כאילו שאני נחנק. ואז אני אומר, למה אכלתי יותר מדי? כי אני עומד להיחנק, אני מרגיש שבא לי להקיא. בוא נגיד עיניים רואות אוכל, אז אני לא יכול להגיד לא. השפע של האוכל מגרה אותי, ואז אני אוכל. גם אם אני לא רעב, אני אוכל. גם אם אני יכול לקום ב-10-11 בלילה ולעשות סיר אורז ולשבת ולאכול אותו. בא לי התקף רעב, ואז אני עושה סיר אורז ויושב ואוכל אותו.
חלה החמרה בלחץ הדם, בסכרת, קשה לי ללכת, כואב לי הרגליים, ידיים. קשה לי במערכת היחסים שלי. כי אני כבד ואני לא יכול לעשות שום כלום. אני עובד בענף התקשורת בתור מפיק ובתור סאונדמן. אני אוהב להיות במערך העניינים, מערך האקשן, אבל לפעמים אני מרגיש שאני נכנס יותר מדי לעומק. אני צועק ומתעצבן. אני מתעצבן על החברים, אני מתעצבן על השינשינים, ואחר כך אני מצטער. אני גורם לעצמי להרגיש שאף אחד לא אוהב אותי בגלל שאני לפעמים צועק. לא כל רע בחיים, יש לי זוגיות מאוד טובה. אפילו אנחנו מדברים על חתונה. יושבים, מדברים, שותים קפה, מדברים על היום, מה שהיה, מה שקורה. יש חום, יש אהבה, יש לי מי לבכות. כדי להצליח בכל מה שאני רוצה, אני צריך לאהוב את עצמי ולהיות שלם עם מה שאני עושה. ולצידי נמצא כבר ישראל אשל, מנהל ענף התקשורת. שלום, מה שלומך? טוב, תודה. סדרה יפה, מאיפה בא הרעיון? יוכי, אני רוצה לשאול אותך, שנינו עובדים באותו ענף. מה אנחנו עושים פה? טלוויזיה. טלוויזיה, אוקיי. אז קודם כל אנחנו עושים פה טלוויזיה, טלוויזיה מקצועית. כן. נכון, אתה עושה עבודה מקצועית, אני עושה, כל האנשים פה באולפן עושים עבודה מקצועית, והסרטים האלה המיוחדים של סרטי מראה הם תוצאה של העבודה המקצועית שלנו. אבל הרעיון של להתמקד דווקא בסרטי מראה נוצר דווקא מהכיוון של הווידאותרפי. בעצם כל מה שאנחנו עושים פה זה גם וידאותרפי, וחשבתי באיזשהו שלב איך אנחנו יכולים להתמקד במשהו מסוים שמבטא את זה יותר מדברים אחרים. וכך צץ הרעיון של הצצה במראה, מראה שהיא מטאפורה. ראי או מראה? ראי, מראה, לא חשוב, בעיניי המינוח, אבל ההצצה במראה, מטאפורה של מראה, שבה בן אדם מסתכל ברגע מסוים ורואה את עצמו באותו רגע, איך הוא נראה, באיזה מצב הוא נמצא בחיים שלו באותו זמן. וזה גם מה שאני אומר לחברים. תסתכל על עצמך עכשיו, לא מה היית, לא ההיסטוריה שלך, לא מה תהיה, מה אתה רוצה להיות, אלא איך עכשיו אתה מרגיש כשאתה מסתכל במראה, מה אתה רואה. אבל למה כל עם ישראל צריך לראות את זה? שאלה טובה, תראה, בכלל כל עשיית סרט, איפה שכל יוצר שעושה סרט, למעשה זה סוג של חשיפה אישית. אחרת אתה לא יכול לעשות סרט שהוא מעניין, כתבה שמעניין. יש בזה חשיפה אישית. כאן יש ניסיון להסתכל על העשייה שלנו גם במישור המקצועי הטלוויזיוני וגם בצד הטיפולי. זאת אומרת שבן אדם מקבל הזדמנות להסתכל במראה מטאפורית ואחר כך להסתכל בשוב כאשר הוא צופה בסרט של עצמו. וליצור מזה יצירה, לעשות ממה שאני יצירה טלוויזיונית. מה השאיפה של הסדרה הזו? מה המטרה? לאן רוצים להגיע עם זה? תראה, בגדול הדבר הראשון שחשבנו זה על הצוות שלנו, 15 עובדים בערך, פחות או יותר, שכל אחד יעשה את המראה שלו. אחר כך אנחנו רוצים לעשות גם מראות של חברי קישורית, כאלה שיסכימו כמובן. וחברים שלנו שכבר עשו סרט מראה יחנכו חברים אחרים בקישורית. זאת אומרת, תחשוב על לפחות עשרות של סרטים כאלה, שיכולים גם להתפתח. זאת אומרת, אותו אדם שעשה היום סרט, זה לא יהיה אותו אדם שיעשה בעוד שנתיים סרט. זאת תהיה מראה אחרת על עצמו. והדבר הבא, אנחנו גם מוכנים ורוצים להסתכל גם מחוץ לגבולות הכפר,
לצאת החוצה ולהביא סרטי מראה למגזין שלנו, של אנשים מבחוץ, אנשים בעלי צרכים מיוחדים, בני משפחות שלהם, ובזה להשאיר את היצירה שלנו. אבל למה בכלל בעצם לנהל על צרכים מיוחדים? אולי זה יכול לשנות נגיד את ההתנהגות ובכלל לכל עם ישראל, כל מי שרוצה. אתה צודק 100%, אני מסכים איתך לחלוטין, שאין לזה שום קשר דווקא לאנשים בעלי צרכים מיוחדים. הרעיון עצמו, אני חושב שזה טוב לכל אדם באשר הוא שיכול, שיש לו נגישות למצלמת וידאו, לאיזושהי עריכה שיכול לערוך את זה באיזושהי צורה, ודרך זה לעשות עם עצמו איזושהי עבודה באמצעות המצלמה הזאת. זה גם נכון שמה שאנחנו עושים פה זה לא עבודה של אנשים בעלי צרכים מיוחדים, אנחנו עושים פה טלוויזיה מקצועית. זה קודם כל העבודה שלנו, ולכן גם התוצרים שלנו הם איכותיים ומקצועיים. אבל אנחנו פה, אז אנחנו עושים את מה שטוב לנו, נכון? על המפה ונשאר על המפה. על הכיפק. תודה רבה, תשאר איתי גם לנושא הבא. תודה לך. תודה. בדיוק ביום בו התחתנו הנסיך וויליאם וקייט מידלטון באנגליה, התחתנו גם הנסיך והנסיכה שלנו, שחר ואלעד. שוב מזל טוב מכולנו. בואו ונראה את הסרט שהכנו לקראת החתונה. זהו שחר של יום חדש. בבקשה. רציתי אותו בזמן בית ספר, ואז שמה לא הלך לי. מהרגע הראשון אמרתי, הדר היא בשבילי. היופי שלה. היא מהממת ביופי. שאלתי את ג'ון אם הוא רוצה להיות חבר שלי, והוא אמר שכן, ונתן לי נשיקה. קודם כל ראיתי שהוא יכול לעזור לי במה שאני צריכה. הוא התחיל לדבר על קשקשת, הקשקשת זה שמי. החיוך זה האנשית. הוא ראה אותי וישר התאהב בי. ישר. הוא רק ראה אותי והוא התאהב בי. במבט ראשון. אני לא בו, אבל הוא בי. מאז שנפגשנו היה לי ברור שזו התחלה מתוקה של סיפור. מרגע לרגע הבנתי יותר שכאן זה התחיל ולא ייגמר. אני לא יודעת מה קרה לי פתאום, אני לא חשבתי בו, אבל אחר כך כשאני נפרדתי מהחבר שלי מהבית ספר, התחלתי להתאהב באלעד. אמרתי לה, אני יכול להיות חבר שלך כבר? היא עשתה רגע חושבים, ואז פתאום היא אמרה, בסדר, אמרתי כן. רוצה להגיד לך כדאי שתדעי, אני בעננים שאת לצידי. גם ברגעים שאני לא איתך, יש מי שלנצח אוהב רק אותך. אין דבר כזה מה הגבר עושה ומה האישה עושה. בבוקר מכינים כוס קפה לאישה. לעזור למה שהיא צריכה. לעשות לו שתייה ולתת לו אוכל. זה הרבה רצון טוב. בטוב וברע אני אמשיך לאהוב, אמרי לשמיים מחצה את הים, אלך אחריך עד סוף העולם. דברו ביחד זה הרבה סבלנות. צריך להתחלק אחד לשני, וגם לפעמים גם לוותר אחד לשני. היא מוותרת לי. כשאני רואה משחקים כדורסל, שמכבי תל אביב כדורסל, ואז היא אומרת לי, טוב, אני מוותר לך, אני אראה איתך גם משחקים של מכבי. אני בכלל מוותרת לו על דברים. לא יודעת למה. מוותרת לו. רוצה שתדע זה מכאן עד הסוף, בטוב וברע אני אמשיך לאהוב, אמרי לשמיים מחצה את הים, אלך אחריך עד סוף העולם. כל זוג רב, אחרת אין, זה לא נקרא אהבה. רבים? רבים. נגיד דבר ראשון, אני אשם לתת לבחורה את החב"ד שהיא צודקת. ואם את נשברת גם לי זה כואב, כי את משלימה בי את מה שחסר.
אוספת אותי כשאני מתפורר. אלעד אוהב, נראה שהוא אוהב ורד, אני חושבת. זה נכון? איזה פרח? ראיתי. אני בכלל לא אוהב פרחים. הוא לא אוהב פרחים בכלל. סחר אוהבת פרח, אני חושב סביון. לא, ממש לא. זמרת היא אוהבת, שזה שרית חדד, זה נכון? זה נכון. אתה אוהב דברים שגם אני אוהבת לעשות לפעמים, במשותף. כן. לפעמים, לא תמיד. לא תמיד. לפעמים. תביט אליי ותראה שאני חצויה ואתה החצי השני. באש ובמים אהיה כחומה, אתן את חיי בשבילך נשמה. קודם כל שיהיה שפה משותפת. לשבת ולדבר. להתנהג יפה אחד עם השני. שיקנה לה פרחים. לקנות לו איזה תכשיט יפה. לחבק אותו הרבה, לתת לו הרבה תשומת לב. אני לא טובה בתחום הזה. זה התחום של יויו. אלך אחרייך עצוב כל העניין של החתונה התחיל שהיה, הלכנו למרכולית, חזרנו מהמרכולית, אז באתי אליה, חזרנו לדירה, ואז אמרתי לה, שחר, אפשר להציע לך נישואים? והיא הייתה ערומה, אדומה כולה, הייתה בשוק, לא ידעה מה להגיד לי. תן לי רגע לחשוב על זה, וזה... ואז אני אמרתי לי, אמא שלי, שאלעד רוצה נישואים, ואז היא אמרה לי... לא, שנייה, לא, היא אמרה לי, שחר, זה לא נכון, את טועה, זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות. אחרי זה נתחלתי את הטלפון ואמרתי לאלעד, אלעד, אתה בטוח שאתה רוצה להתחתן? אז אמרה לי, כן. אז אמרתי לאמא שלי, אמא, בטוח שאלעד רוצה להתחתן. אז אמרה לי, שחר, אם זה שלך טוב, מזל טוב. באמת, מזל טוב, מכל הלב. הרגשתי שמישהו באמת אוהב אותי, ולא סתם, שהוא באמת אוהב אותי. הזוגיות היא תפרח לך אם הבני זוג יפריחו אותם. להיות ביחד. כשיש בעיות. לעשות חיים ביחד, להיות ביחד רוב הזמן. לצאת לטיולים. לצאת לטיולים ביחד, להיות עם המשפחות ביחד. צריך גם להיות ביחד וגם לתת כל פעם חופשיות אחד לשני. שיהיה גם ספייס. לתת הרגשה שהאישה שלך או הבת זוג שלך היא העדיפות הראשונה אצלך תמיד, כל החיים. זוגיות טובה זה גם לתת וגם לקבל. אנחנו נוגעים פה בקישורית. נגור כאן, מפה זה הבית שלנו. לא לפעמים בחגים אני אבוא לאמא שלי, או שאני אבוא עם אלעד לאמא שלו, או לאבא שלו, אבל פה זה הבית. פה, בקישורית. וזהו דן רוזנקוביץ', פינת הבדיחדן שלו מכיר. מה שלומך? טוב, תודה. מה שלומך אתה? טוב, הרבה זמן לא ראינו אותך. לאן נעלמת? נאלצתי לעשות עיסוקים אחרים, ועכשיו חזרתי. הנה טוב, אני. מתי שתוכל, תמיד נשמח לארח ולראות אותך. ומה הבאת לנו היום? אתה יודע מה עושה מתכנת מחשבים כשהוא נוסע במכונית והאוטו נעצר לו? לא. הוא סוגר את החלונות, יוצא החוצה ונכנס מחדש. כן. זוג יושב בתוך מסעדה מפוארת, ובאמצע ארוחה הגבר כזה מחליק ונעלם מתחת לשולחן, והמלצרית מסתכלת וניגשת אל האישה ואומרת לה, תסלחי לי, אני לא רוצה להפריע לך, אבל אני חושבת שבעלך כרגע נעלם מתחת לשולחן. האישה אומרת לה, לא, את טועה,
בעלי הרגע נכנס לתוך המסעדה. עוד זמן לעוד אחת. שוט. מנהל חברה ניגש לרופא שלו, לבדיקה רפואית שגרתית, והרופא שלו אומר לו, תשמע, אתה בריא כמו שור, ממש, אין מה להגיד, הכל טוב אצלך. אבל תיזהר, אם עוד פעם תחרמן את המזכירה שלך, אתה עלול למות תוך פחות משבוע. המנהל אומר לו, למה אתה אומר לי כזה דבר? הרגע אמרת שאני בריא כמו שור. הרופא אומר לו, נכון, אבל המזכירה שלך זאת אשתי. ניפגש גם פעם הבאה? בוודאי. טוב, תודה רבה. בבקשה. ועד כאן תוכניתנו לפעם, מקווה שנהנתם. תודה רבה לכם על הצפייה. נשמח להיות בקשר, חפשו את קישורית ואותי גם בפייסבוק. כמו כן, ניתן גם לראות תוכניות, קליפים, קטעים שלנו גם בערוץ קישורית ביוטיוב. וניפרד על רקע תמונות שצילם חברנו קובי קלרר. היו בטוב, שמרו את עצמכם, להתראות.